Recording in progress. ערב טוב לכולן. אנחנו ביום רביעי בערב, מוצאי כף דלת אייר. אנחנו כבר בסוף של חודש אייר, תכף שבת מברכים, תכף מגיעים לסיוון. השבוע זה השבוע האחרון שאנחנו בלי הפסנתר. שבוע הבא, בעזרת השם, זה כבר שלושת ימי הגבלה, אנחנו נוכל לנגן. לכן התעקשתי שבוע שעבר שאנחנו נעשה בכל זאת. בוא נתחיל עם ניגון שקשור לנושא שנדבר עליו. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. יש ניגון מזרחי ישן שחב"ד אימצו אותו. בעצם זה שילוב של שני ניגונים. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. טררררם, טררררם. Di da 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 hi na hi na hi na hi. Di da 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 hi na hi ya hi ya hi ya hi. Hinne ma tov umanaim shevet achim gam yachad. Hinne ma tov umanaim shevet achim gam yachad. Da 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 ya da da da. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. טררררי, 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 טררררי. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. ניגון הנה מה טוב. איך זה קשור לנושא שלנו? מישהו יכול לחשוב? מה הקשר עם הנושא? אנחנו יכולים לדבר על מדבר, אנחנו יכולים לדבר על יסוד, ספירה של היסוד. אז קודם כל, היסוד קשור עם קשר. ופרשת במדבר, קשורה עם המדבר, קשורה עם זה שאנחנו הגענו למדבר, חנינו במדבר בראש חודש סיוון, כאיש אחד בלב אחד. זה ההתחלה וההכרח כדי להתכונן למתן תורה, לקבל את התורה, זה העניין של האחדות וזה העניין של על הענווה. יש כמה דברים שצריך ללמוד מהמדבר. אז אנחנו נתחיל עם הנושא של באמת של הנה מה טוב, עוד לפני שנעבור לעניין של היסוד. יש עוד ניגונים בחב"ד על הנה מה טוב. אני בעצם מחפשת כאן עוד אחד. אחד אני זוכרת ואחד אני לא זוכרת. אני יודעת שיש לפחות עוד אחד. אחד שהוא מעניין, מעניין מבחינה כזאת. הוא נשמע כזה אידילי, הוא נשמע ילדותי קצת. כאילו שאהבת ישראל הכל יפה והכל טוב. אבל אם מקשיבים טוב, בעיקר לחלק השלישי של הניגון, אז פתאום קולטים
שגם כשהדברים לא זורמים כמו שצריך, אז בכל זאת, אנחנו עדיין חברים טובים. אז בוא נראה את הניגון השני. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. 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 הניגונים של הנה מה טוב בספר הניגונים זה 252 ו-253, זה השניים ששרנו. יש עוד אחד, אבל זה אני צריכה לחפש אותו, הוא לא בספר הניגונים. אני אחפש אותו בהזדמנות ואני אשאיר לכם אותו, אבל עכשיו זה לא ילך. יש גם את ההנה מה טוב העממי, שכולם מכירים, אנחנו לא יודעים מה המקור שלו. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. תודה רבה רבה. יש עוד ניגון אחד שרציתי לשתף איתכם, של הנה מה טוב. ניגון של הרב גינזבורג, הוא כתב אותו בלג בעומר, הלחין אותו בלג בעומר לפני שנתיים. הוא ניגון מאוד חמוד, מאוד פשוט, אני מאוד ממצא ללמוד אותו, אז אני הולכת לשיר לכם, ללמד אתכם. הולך ככה, שני חלקים פשוטים. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. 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 פשוט, אז תשאירו איתי. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. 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 פשוט, למרות שזה ממש לא פשוט.
לעשות שבת אחים גם יחד, אבל כשיש רצון טוב, אז זה הולך. אז אמרנו שאחד הדברים שאנחנו לומדים מהמדבר, הרי הקדוש ברוך הוא ירד על הר לקבל את התורה, כדי לתת לנו את התורה. מכל ההרים הוא בחר את ההר הכי נמוך, ומכל המקומות בעולם הוא בחר דווקא במדבר. ולמה במדבר? אז על זה חז"ל אומרים כמה דברים. בגלל שהשבוע אנחנו פרשת במדבר, למרות ששבוע זה שבוע הבא, אבל יש לנו כל כך הרבה חומר, אז אנחנו נדבר על זה היום. אז קודם כל שהמדבר הוא מקום הפקר. הוא לא שייך לאף אחד שלא יגידו, הם קיבלו את התורה במקום זה, במקום זה, זה שייך להם, התורה שייכת לכולם בשווה. הוא נתן לנו אותה במדבר. המדבר זה מקום שהוא הפקר והוא שייך לכולם. דבר שני, שהמדבר זה מקום אין לו גאווה, זה לא מקום מטופח. זה לא מקום שהוא בית של ואפשר להגיד שאתה מפריע למישהו, אלא עניין של ענווה. כן, אז לכן גם כן אנחנו במדבר. גם אהבת ישראל נובעת מענווה. אנחנו יודעים שאנחנו כולנו בני איש אחד, כל עם ישראל הם כמו גוף אחד, ולקבל קצת, איך קוראים, הגאווה זה אחד הדברים הכי גרועים שמפריעים לאהבת ישראל. כן, אם אני חשוב וכל מגיע לי, אז לא רואים את השני. אבל אם אני יודע שלא מגיע לי כלום, ואני כלום, אז השני לא מפריע לי, והוא לא לוקח לי את המקום שלי, והוא לא דורך לי. איך הסיפור שאחד הגיע לבית, אמר לרב, שכל מקום שהוא הולך בבית הכנסת דורכים עליו. אז הוא אומר, למה אתה תופס כל כך במקום? תהיה יותר קטן, לא ידרכו עליך. כלומר, אם אתה בעל גאווה, ואתה, הכל מסביב מגיע לך, אז אתה מרגיש שדורכים עליך. אז זה עוד עניין, לקבל קצת שפלות, קצת ענווה. דבר נוסף שקשור עם המדבר, זה העניין של מדבר. המדבר והמדבר הם בעצם אותם אותיות. אבל בוא נשאר קודם כל על המדבר. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. זה ניגון של רבי חיים בנט, מאוד מאוד יפה, מאוד מקשר אותנו עם מתן תורה. אז בוא נשאיר אותו. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, אהבת כלולותייך. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, אהבת כלולותייך. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. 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 כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, אהבת כלולותייך. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה.
לך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. תמיד טעם של מתן תורה זה ה... יש עוד מנגינה, אני חושבת? לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. ניגון ישר, לא זוכרת של מי זה. כה אמר, כה אמר. אחריי, אחריי במדבר. מאיר? בארץ לא זרוע, לך תך אחריי. אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. כה אמר, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך אהבת, כאילו לא תהייך אהבת, כאילו לא תהייך. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. כה אמר, כה אמר השם, זכרתי לך, חסד נעורייך, אהבת, כלולותייך. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. כה אמר, כה אמר השם, זכרתי לך, חסד נעורייך, אהבת, כלולותייך. אהבת כלולותייך, לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. כה אמר, כה אמר השם, זכרתי לך, חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. לך תך אחריי, אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. צריך למצוא של מי הניגון הזה, אבל הוא ניגון מאוד חמוד. ההתחלה דומה, לכן זה קצת מבלבל. עכשיו אמרנו שיש גם מדבר ויש גם מדבר. יש חמש מדרגות בעולם. דומם, צומח, חי ומדבר. המדרגה שלנו היא המדרגה הכי גבוהה. לחיים לחיים, סליחה. ברוך אתה ה' אלינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. שאני אוכל לשיר לכם. אז הצומח הוא קצת יותר גבוה מהדומם. והחי הוא יותר גבוה מהצומח, יש לו כבר תנועה. יש לו יכולת תזוזה ממקום למקום. המדבר, מה מיוחד במדבר? יש לו שכל מסוג אחר, לא לעומת שכל של בהמה. המדבר, יש לו כוח נוסף, כוח הדיבור מראה על רמה יותר גבוהה. על יכולת שלו לתקשר על ידי דיבור. עכשיו, חוץ מזה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב שהוא ברא את כל החיות, כל הבעי חיים, וכתוב שכשהוא ברא את האדם, הוא נפח בו את הנשמה. כתוב, היפח באפיו נשמת חיים, והתרגום אומר, נשמת חיים הוא רוח ממללה. כלומר, זה שיש לו נשמת חיים, מה שמאפיין את האדם בזה שהוא חי במדרגה יותר גבוהה, זה דווקא שהוא מדבר. רוח ממללה למלל. עכשיו, זה מקשר אותנו לסוד גדול שקשור עם מוזיקה. אני בדרך כלל מדברת על זה יותר לקראת החג עצמו, השבועות. בואו נעשה את זה היום בגלל המדבר והמדבר. עכשיו, הרוח ממללה, למלל. אז קודם כל אמרנו, יש חמש מדרגות, דיברנו על ארבע, המדרגה החמישית זה יהודי. כי מי שבאמת הקדוש ברוך הוא נפח בו את הנשמה, זה היהודי. יש לו רוח, יש לו נפש אלוקית מלמעלה, נפש השנית בישראל היא נפש אלוקה ממעל ממש, כך אומר אדמור הזה כן בתניה. אז הנפש האלוקית הזאת היא היתרון שלנו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא נפח, איך הוא אומר, אדמור הזה כן, מן דנפח מתוכי נפח. מי שנופח, הוא מוציא הרבה יותר הבל מאשר רק דיבור. דיבור, יש בזה קצת אוויר, אבל לנפוח זה בכוח, עכשיו, הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא דרך הנשמה הזאת האלוקית, וזה מאוד קשור לסוד של בכלל של בריאת העולם ולסוד של מתן תורה. בוא נסביר ככה. הרוח ממללה קשור עם הפסוק, מי ימלל גבורות השם? למלל זה כמו מילה. למלמל, למלל, זה מי ימלל גבורות השם, ישמיע קול תהילתו.
יש גם, זה סוג אחד של מלאכים. כתוב שהמלאכים, חיות הקודש, אז כתוב שהמלאכים איתים חשות, איתים ממללות. לפעמים שותקות, ולפעמים הם מדברות. למה מלאכים לפעמים שותקים, לפעמים מדברים? זה קשור לעניין של רצו ושוב. רצו ושוב, העולם כולו בנוי על רצו ושוב. בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור, נכון? הוא דיבר, יש 10 מאמרות שבהם הוא ברא את העולם. בלי קול, אין עולם. בלי דיבור, אין עולם. למה? כי העולם בנוי על צליל. זה בדיוק הסוד של החשמל. כתב לכם קול קורא במדבר, פנו דרך השם, עשיתי במדבר קול קורא. אז מה זה קול? העניין של קול. ממה מורכב הקול? אז כל דבר בעולם בנוי לתנודות. כל העולם בנוי לרצו ושוב. יש לנו עולם רוחני ועולם גשמי. עד מתן תורה היה נתק מוחלט בין הגשמי לרוחני, חוץ מבריאת העולם עצמו, אבל אחר כך החטאים שלנו גרמו שהשכינה עלתה למעלה. אבל הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, ברא את העולם, הפך אותו למשהו גשמי, ואז הוא הכניס בו את הנשמה של העולם. אותו דבר הבן אדם, שהוא עולם קטן. אז הוא נפח בנו את זה. אבל האפשרות היחידה לקשר בין משהו רוחני לגשמי, זה תנודות, זה רצו ושוב. הרצו ושוב, fluttering, נוגע ולא נוגע, מתי ולא מתי. בכלל, העניין של הניגון זה רצו ושוב. כל העניין של הניגון. למה? כי שוב, זה גלים, כל גלים. אז הסוד של החשמל, החשמל, המילה חשמל, שזה מה שראה חזקאל במספר קבע, אז הוא ראה, אין חשמל, ככה הוא ראה, אז אומרים שלמה חשמל? כי זה איתים חשות, איתים ממללות, המלאכים האלה, הכוחות הרוחניים האלה, החיות הקודש, לפעמים שותקים, לפעמים מדברים. שואלים, מה מילה בסלע, שתיקה, משתוקה בטרי. מילה שווה סלע, מטבע אחת, משתוקה, שתיקה, שווה שניים. כלומר ששתיקה שווה פי שניים מאשר דיבור. אם מילה שווה אחד, שתיקה שווה שניים. למה? אומרים שסייג לא חוכמה שתיקה, אם הוא שותק אז חושבים שהוא חכם. אבל אם מילה שווה אחד ושתיקה שווה שתיים, אז כמה שווה ניגון? כמה זה ניגון? היינו אומרים 10, 100, 1,000, מיליון. כמו שתמונה אחת שווה 1,000 מילים, כן? אז כמה שווה ניגון? ניגון שווה המון. אבל חז"ל אומרים אחרת, חז"ל אומרים לנו סוד מאוד מעניין. בין השתיקה, בין החש לבין המעל, החשמל הזה, החש והמעל, איתים חשות, איתים ממללות, שזה גורם את התנועה. שותק ומדבר, שותק ומדבר, עניין של תנודה, זה כל הסוד של הגלים בעולם, וכל העולם בנוי על גלים. הזמן בנו על גלים, ובלי הזמן ובלי הכל אין עולם בכלל. לא היה עולם. אז זה הסוד שהעולם כולו בנוי על כל. אז בין החש לבין המל יש עוד מל אחד, שזה כמו ברית מילה, זה לחתוך. שם נמצא הניגון. הוא לא שקט והוא לא דיבור. זה הסוד של שלם וחצי. לא במקרה הסולם המוזיקאי בנו על אחד וחצי. כל הצעדים של הסולם המוזיקלי גם שלם וחצי, או שלם או חצי. אישה בהיריון, כמה היא שווה? היא לא אחד, לא לוקחים אותה להיות קוואטר, כי היא כבר לא אחד, אבל היא גם לא שניים. כמה תרנגולים היא לוקחת בכפרות, אז יש נוהגים ככה, יש נוהגים ככה, אבל היא, שלמות זה אישה בהיריון, אחד וחצי. אז ככה גם הניגון הוא באמצע, אחד וחצי, בין הדיבור לבין השתיקה. מספיק דיבורים, צריך לשיר משהו. איזה ניגון יש לנו בשביל זה? איזה ניגון יש לנו בזה? אוקיי, אז יש לנו עולמות עליונים, ששם יש רוחניות ויש לנו את העולם הזה שלנו. וכדי להוריד את הרוחניות לעולם, אנחנו צריכים ברכה. אנחנו צריכים להוריד ברכה אל העולם, וזה קשור עם הספירה שלנו השבוע, ספירת היסוד, שמצד אחד זה להתקשר, לתקשר, וליצור קשר בר קיימא, ליצור ברית בין אנשים, גם ביני לבין עצמי, בין אני לבין הנשמה שלי, גם צריך למצוא, לעשות קשר. כי לפעמים אני מזלזלת בגוף שלי, ולא מטפלת בו כמו שצריך. ובעצם אנחנו מדברים על מתן כתורה על הקשר בין עולמות עליונים תחתונים, אותו דבר עם הבן אדם והגוף, הנשמה שלו. יש לו גוף, יש לו נשמה, צריך קשר, נכון? אז היסוד, המשביר, הצדיק הוא המשביר, כן, ברכה לראש משביר. אז הלשון של נגינה בשביל יסוד זה ברכה.
אז מה יש לנו, אחד הדברים הכי מובהקים לברכה, זה ברכת כהנים. איך מברכים ברכת כהנים? ברוב הקהילות מברכים, יברך איך השם, נכון? איי, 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 כבר עברתי לזה של חבד. יברך איך השם וישמרך, נכון? ככה שרים, יאר, השם פנה ולך ויחונקה. תשימו לב שזה יישא השם. אנחנו רוצים לראות שמורידים את הברכה לעולם הזה. עכשיו, בחבד יש ניגון מיוחד לברכת כהנים. הסיפור של הניגון הזה הוא מעניין. האדמו"ר האמצעי, זה שהייתה לו מקהלה, קפליה, הוא ביקש שהוא רוצה ניגון חדש, הוא רוצה ניגון לברכת כהנים. והציעו לו כל מיני ניגונים ואת כולם הוא פסל, הוא לא רצה. עד שהביאו את הניגון הזה, ששרים היום בחבד. הוא אמר, זה מצוין. עכשיו, הניגון הזה כתוב שהחברי המקהלה הביאו לאדמו"ר הזה, לאדמו"ר האמצעי. אבל יש אמירה, אני חושבת שמצטטים בשם הרבי לויטמן ברדיצ'ב, אני עד היום לא מצאתי איפה, אני פעם שמעתי ואני לא יודעת מה המקור. לא מצאנו מקור עדיין לזה. שהאדמו"ר האמצעי אמר, אחד האדמו"רים אמר, שזה יכול להיות ניגון מבית המקדש. שהניגון העתיק הזה יכול להיות שהוא מבית המקדש. אז הוא חדש או הוא עתיק? מה אתם אומרים? הוא חדש? הוא לא חדש. ואז אני גיליתי שבעצם הניגון הזה הוא גם חדש וגם ישן. מה ששארתי לכם קודם הוא עתיק כנראה מבית המקדש. מה שחבד הוסיפו זה כנראה חדש, וזה ממש נותן את הרגשה של הברכה, כי זה... מה זה ברכה? ברכה זה להבריך, כמו להבריך את הגמל, להוריד לברכיים, לקחת גפן, להבריך אותה, זה לקחת אותה ולהכניס לברך לתוך הקרקע, זה להוריד למטה אל העולם. אז תקשיבו לניגון הזה של ברכת כהנים בחב"ד, כל כך מובהק שזה ירידה. איי, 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 יברך איך ואז הכהנים עונים, איי, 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 שומעים ממש את השפע יורד. איי, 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 לא, את קוראים לזה, השם, אמינה שזה השם, יברך איך השם. ואז איי, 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 וישמרך, וישמרך. מה קורה פה? יש את כל הסלסולים האלה שהוסיפו, אבל הגרעין של המילה זה אותה ברכה כמו שכולם מברכים. מתי גיליתי את זה? גיליתי את זה אצלנו בבית הכנסת. כשהגיע כהן שהוא לא מחבד, והוא עומד שם מסכן עם הידיים, זה המון זמן לעמוד עם הידיים, והוא לא מכיר את המנגינה. אז הוא מחכה, מחכה, כשמגיע המילה הוא מצטרף. ואתה רגע, בעצם הוא מכיר את המנגינה, את המילה, כי זה בדיוק אותה מנגינה כמו שכולם שרים. אז פתאום נפל לי הסימון שבעצם זה אותו דבר. איי, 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 אליך. איי, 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 אליך, ללללם, תיללללם, איי, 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 תיללללם, איי, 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 וכו' וכו' וכו'. בפעם האחרונה ששרים את זה, בדרך כלל החזן שר פעם אחת, והכהנים חוזרים על המשפט פעמיים. בפעם האחרונה החזן שר פעמיים, והכהנים שרים שלוש. איפה שאומרים וישם לך שלום, כדי שיהיה המון זמן להתפלל כדר אל הקהל. איי, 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 שלום. זה הפעם האחרונה, זה הניגון המקסים של ברכת כהנים. בוא נשיר עוד אחד, ניגון שקשור עם ברכה. הרב גינזבורג אמר שזה נשמע לו, שזה מתאים לברכה. אני רציתי להוריד מהספר הזה, לראות איפה זה בספר הניגונים. אולי הוא שולח אותנו לספר הניגונים, ניגון כ"ה בספר של ריבקין. בואו נחפש אותו. ניגון מוכר ואהוב. לא, זה לא ניגון כ"ה.
זה ניגון, איזה מספר הוא? 39, למתת. למתת. אוקיי. תראי, יא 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 דה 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 דם. אתם שומעים את זה? אצל רבקין יש לו רק שני חלקים בספר הניגונים, שזה ניגון ריש צדיק ב', פתחתי כדי לבדוק, 292 בספר הניגונים, כתוב שזה כנראה מיוחס אולי לרבי הלל מפריץ' בעצמו, ושהרבי אצל הרבי הרש"ב היו שרים את זה כמו בתור ניגון הכנה למאמר. אז בואו נשאיר את זה שוב. תראי, איי, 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 ניגון יפהפה. כן, עוד משהו שמאפיין את זה, זה כנראה ברכה שאומרים מתחת לחופה. יש מנגינה שהרבי היה מברך את הברכה מתחת לחופה, אבל אני לא יכולה לחכות אותו, אז אני לא חוזרת על זה. אז בוא נעשה, במקום זה, בוא נעשה ניגון של ברכה. יש לנו ברכות אליכם ברכה עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. יש לנו שני ניגונים בחב"ד על ברכות אליכם ברכה. אחד איטי יותר ואחד מהיר יותר. הניגון האיטי הוא של רבי אהרון חריטונוב, אם אני לא טועה. אני לא חיפשתי איפה הוא נמצא בספר הניגונים, לא יפה. ברכות אליכם ברכה עד בלי די. ברכותי לכם ברכה. ברכותי לכם ברכה, ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די,
ברכה את בלי די, בריקותי לכם ברכה, בריקותי לכם ברכה, בריקותי לכם ברכה, את בלי די, את בלי די, את בלי די, ברכה את בלי די. Ay na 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 ya ya na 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 ay ay ya na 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 ay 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 bracha han blidai ay ya na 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 ay ay ya na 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 ay ay ya na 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 ay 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 ברכה את בלי די. ברכה את בלי די. ברכה את בלי די. ay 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 nay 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 ay nay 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 ay nay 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 da bracha ahal blidai ta ra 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 nay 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 da bracha ahal blidai baikoti lachem bracha ברכותי לכם ברכה, ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, ברכה, עד בלי די. ברכותי לכם ברכה, ברכותי לכם ברכה, ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די. אהל בלי די, ברכה על בלי די. ברכה על בלי די. ya na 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 ya ya na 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 ya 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 bracha al blidai ta ra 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 ay na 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 ay ay na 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 ya na na ya na na ay na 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 ya na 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 al blidai ta ra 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 ay hey ta ra ra na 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 ay na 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 ya na na ay na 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 ahal blidai na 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 ya na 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 ay na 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 ya na na ya na na ay na na ay na na bracha ahal blidai ta ra ra na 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 ay na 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 ya na na ya na na ay na na ay na na bracha אהל בלי די. מצאתי אותו בינתיים, זה ניגון ריש פי, 280, בספר הניגונים, מיוחס לרבי אהרון חריטונוב. הניגון השני, ששרים בחב"ד על ברכות לכם ברכה עד בלי די, הוא עתיק יותר, הוא דווקא המהיר והעממי יותר. הוא מהזמן של אדמור הזקן, והרבי התבטא עליו שהוא יכול להיות שוב של אדמור הזקן בעצמו. ציטוט מהרבי שייתכן שהוא רבי בעצמו, הוא כל כך מוכר, שרים אותו בכל קהילות תפוצות ישראל. אפילו העולם החילוני מכיר אותו. ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. עד שיבלו שפתותיכם מי לא אומר די די די
עד שיבלו שפתותיכם מילום, די, די, די. ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די. עד בלי די, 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 די. ברכותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. עד שיבלו שפתותיכם מילום, די, די, די. עד שיבלו שפתותיכם מילום, די, די, די. ברכותי לכם ברכה, אנא בלי די, אנא בלי די, אנא בלי די, אנא בלי די, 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 די. ברכותי לכם ברכה, אנא בלי די, אנא בלי די, אנא בלי די, אנא בלי די, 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 די. עד שיבלו שפתותיכם מילום, די, די, די. עד שיבלו שפתותיכם מילום, די, די, די. ולא די, נמשיך עוד קצת. יש לנו עוד זמן, ברוך השם. תנסו להגיד די הרבה פעמים, די, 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 די. קורה משהו לשפתיים? לא קורה כלום. אבל עדיין אומרים שעד שיבלו שפתותיכם, לא די, אולי, אולי אנחנו מרוב נשיקות, שזה כל כך מתוק וטעים, שיהיה כזה שפע. המילים הם ממלאכי, אני חושבת. ספר מלאכי, בואו נחפש מהר. איפה המילים באות? גול קוף סמך, זה בספר הראשון. עדיין, קוף סמך. קוף סמך. כן או לא? לא, זה בספר השני. אז אני צריכה לחפש פה. וואי, היום אני מסתבכת עם הספר. ניגוני ריקוד, למה? אולי לא כתבו לכל אחד לחוד. כן, כתוב פה. טוב, אבל לא רשמו מילים פה. בסדר, אני חושב שזה ממלאכי. ג' או משהו כזה. מה עוד יש לנו עניין של אהבת ישראל? עניין של אחדות. אפשרנו, הנה מה טוב ומה נעים בכמה מנגינות. צריך להיות עוד אחת שלא בספר הניגונים, אני לא זוכרת אותה עכשיו. בואו נדבר עוד קצת על המחנה למתן תורה. כאיש אחד בלב אחד, כדי לקבל את התורה, צריך להיות אחדות. יש ניגון מאוד חמוד של הרבי מקליב, רבי מנחם מנדל מקליב, הרבי שנפטר לפני כמה שנים. היו ניגונים מאוד חמודים ופשוטים. ואחד הניגונים שלו, שהוא ניגון ביידיש, שמדבר על להתכונן לקבלת, שיקרונו, עמדו אכן כולכם לקבלת, לקבלת, לקבלת התורה. ואחרי שהוא חוזר לשיר פעמיים שלוש, הוא שר לקבלת פני משיח צדקנו. ואז שר תורה מסיני. הפזמון הוא תורה מסיני. ניגון מאוד פשוט, מאוד חמוד. נשאיר אותו שוב בשבוע הבא עם סנטר, היום נשאיר אותו בלי. עכשיו אני עברתתי את המילים שיהיה מתאים עם המנגינה ויהיה קל לשיר לבני ארץ ישראל שלא דוברי יידיש. אז שמתי עליו כאיש אחד בלב אחד, כאיש אחד בלב אחד. כן? לקבלת התורה, לקבלת התורה, לקבלת פני משיח צדקנו, תורה מסיני. בוא נשאיר אותו. כאיש אחד בלב אחד, כאיש אחד בלב אחד, לקבלת, לקבלת, לקבלת התורה, היי, לקבלת, לקבלת, לקבלת התורה. תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, היי, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני. כאיש אחד בלב אחד, כאיש אחד בלב אחד, לקבלת, לקבלת, לקבלת התורה, היי, לקבלת, לקבלת, פני משיח צדקנו. תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני. תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני. כאיש אחד בלב אחד, כאיש אחד בלב אחד, בקבלת, בקבלת, בקבלת התורה. בקבלת, בקבלת, בקבלת התורה. תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני. תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני, תורה תורה מסיני.
כאיש אחד בלב אחד, כאיש אחד בלב אחד, בקבלת, בקבלת, בקבלת התורה, היה לקבלת, לקבלת, פני משיח צדקנו. תורה תורה מסיני, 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 תורה תורה מסיני. יש אותו בתקליט של קליב, ניגוני קליב, מאוד מאוד חמוד, משם למדתי אותו. איך זה לא נהפך לאימון של חב"ד, שיקונו לקבלת פני משיח צדקנו? שאלה טובה. צריך לאמץ אותו. מה עוד יכול להתאים? יש לכם רעיון? מה מתאים לנו? בואו, אנחנו מדברים על הר סיני. יש לנו מראש צורים הראינו, מגבעות אשורנו. אז יש לנו את הניגון שאנחנו נשאיר אותו דווקא שבוע הבא, אבל נשאיר אותו גם היום. אנחנו רואים נשאיר אותו הרבה פעמים. העניין של ההרים הגבוהים, האהבות והאימהות שלנו. וניגוני געגועים זה במלכות, זה שבוע הבא. בתפילה. היום, היום זה יסוד, זה ברכה. בשבוע אנחנו נדבר על, על מלכות ותפילה. ואני תפילה, זה העניין של הביטול גם כן. אבל בואו נשאיר היום גם כן את שמיל, שקשור עם הערים הגבוהים. אנחנו מדברים על סיני. אז בואו נסיר אותו. תראי, איי, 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 tire ya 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 tire ya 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 a ha ya he tire ya ya na ya ya tire ya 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 na ire na ya ya tire ya ha ya ya ha yam ai de dai ya ya tire ya ai de dai ram ai de dai ram ai de da hey tire ra ha yam ma ha ya ai de dai ai ai de dai ram ai de dai ya ha tire ya ha ya ma ha ya ha tire ya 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 ma ya ya a ha ya he tire ya ha ya ma ya ya tire ya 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 ma ya ya a ha ya he tire ya tire ya ha ya ya ha ya ma ide dai dai na tire ya ha ya ma ha ya ai de dai ya ya tire ya ai de dai dam ma ide dai dam ai de da ha hey tire ya ha ya ma ha ya ha ai de dai na tire ya ha yam a ha ya ha ירידה זו צורך עלייה, אנחנו אומרים שזה ירידה לעולם, בעניין של הסוד של העולם, הבריאת העולם, הסוד של הכל. אז גם אנחנו בדרך כלל מזכירים את הנשמה לפני שירדה לעולם. אבל היום אנחנו דיברנו על, על להוריד ברכה, לא על הנשמה שיורדת. חשבתי עוד ניגון שאפשר לשיר. הפרשה שלנו מדברת גם על הסדר של המחנות, שיש מחנה, בנוי כל כך יפה של מחנה שכינה, מסביב מחנה לוויה ומסביב מחנות, מחנה שישראל עם כל השבטים וכל הדגלים, והמחנה הראשון שהולך בדרך זה מחנה יהודה. יש שיר ישראלי, וציון הנס בדגל, דגל מחנה יהודה. מכירות? אז החוקרים טוענים שהוא מגיע מהניגון החבדי, שהוא לא במקור חבדי, אבל שאירים אותו בחבד,
ואולי בעוד כמה חסידויות, שאו שערים ראשיכם, וינסו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, הכבוד צהלה. איי, איי, ידה, דה, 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 איי, איי, ידה, דה, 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 איי, איי, ידה, דה, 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 איי, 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 זה בתור קוריוז וקשרים בפרשה. מה שכן חייבים להזכיר זה יום ירושלים שמגיע שבוע הבא. אז שירים על ירושלים, יש המון שירים על ירושלים. זה לא המקום פה לשיר את כל השירים על ירושלים, אבל יש אחד ששרים בחב"ד, כי הרבי ביקש להלביש על זה מילים, על ניגון, כי הרבי דיבר על ירושלים, על פרזות תשב ירושלים. מה זה פרזות תשב ירושלים? זה הברכה גדולה מאוד לעיר ירושלים. אם במחנים, אם במבצרים, אם פרזות. אז עיר פרוזה זה עיר שאין לה חומה. ירושלים דווקא מוקפת חומה מימי יהושע בן נון. כל הדורות יש לה חומה, וכמה נלחמו ושברו את החומה. אבל בעתיד לבוא, יהיה מצב של שלום בעולם ולא יצטרכו חומה. ולכן אומר הנביא, פרזות תשב ירושלים, שיהיה שלום בעולם. וירושלים עתידה להתפשט על כל העולם. אז זה הפרזות תשב, אז בוא נשיר. אז ילבישו את זה על הניגון העתיק. איי, נה, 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 פרזות תשב. איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 פרזות תשב. איי, נה, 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 ירושלים. איי, נה, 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 איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 פרזות תשב. איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 פרזות תשב. איי, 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 ירושלים. איי, נה, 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 איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 פרזות תשב. איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 פרזות תשב. איי, נה, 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 ירושלים. איי, נה, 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 איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. איי, נה, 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 איי, נה, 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 פרזות תשב ירושלים. יש עוד ניגון שהוא מדבר על ירידה שיכול לשיר, אבל עזבו, נשאיר אותו פעם אחרת. בואו נשיר שייבנה בית המקדש, זה תמיד טוב. אבל תצטרפו אליי עם מיקרופונים סגורים, אני מקווה שאתם שרות בבית. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, תן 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 חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן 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 חלקנו בתורתך. עד כאן להיום, נמשיך שבוע הבא בעזרת השם עם פסנתר, חוץ מזה שמשיח בטח מגיע עוד היום ואז נוכל לנגן, אבל גם שבעזרת השם שבוע הבא כבר שלושת ימי ההגבלה יהיה ואנחנו נוכל לשיר עם הפסנתר. אז להתראות בשבוע הבא.